מה הולך? אני פה באולפני קומבו מיוזיק. תגידו, שאומרים שידור חי, הכוונה שהשידור הוא חי או שהבן אדם חי כשהוא משדר? יש פה סמנטיקה. מה אני אגיד לכם? תדעו לכם ששיר, אני עכשיו הייתה לי איזה תובנה לגבי איזה שיר. ככה זכיתי, ככה שיצא ממני איזה ניגון, אבל הניגון הזה, השיר הזה, אני אגיד לכם, הוא שיר אמיתי, או שיר במהות שלו, הוא מה שנקרא, איך נקרא לזה? הוא פורץ, פורץ חסימות ופורץ סכרים, סכרים עם סמך. פורץ פסדים. אתם יודעים מה זה פסדים? מישהו פה יודע מה זה פסדים? פסדים, עם פי. כאילו זו מילה שהתוודעתי אליה שלשום. זה לא כל כך קשור לסיפור, אבל פסדים. מי שיודע מה זה פסדים, שתפו אותי ב... שתפו אותי בגילויכם. בכל אופן, יש פה איזה שיר, שעכשיו עשיתי לו גייד. בתוך שקט, זה שיר שכתבתי על התקופה שהייתי ילד בשימון 27 על 24, מזמן, מזמן, בכיתה ה' או ד', פתאום באה לי כזה הבלחה כזאת, אולי זה לפני יום הולדת 45. חושב שאתה מתבגר, מה זה מתבגר? שאתה עוזב את הבית של ההורים אחרי הרבה שנים, לא מדבר איתך על גיל 22, או 24, או 30, יש את הרבה הרבה שנים בתוך, בתוך החיים, מה שנקרא. ואז יש לך, יש לך פתאום געגועים לתקופה הזאת שהיית ילד, שאבא ואמא דאגו לך, שילד צריך לחזור מהבית ספר רק, והייתה לך איזו ארוחה שמחכה לך. אז השיר בדיוק על התקופה הזאת, אל רגע של חיבוק שהיית עוד קטן, מה שנקרא שיר לתקופה שהיא כמו תקופה לפני שהחיים התחילו בכלל. איך אמר לי חבר פעם, החיים זה סרט שאתה נכנס אליו באמצע. זהו, אז זה הגייד, ומקווה שנתחיל לעבוד עליו בקרוב. בקרוב יצא שיר שנקרא זמן אפרסמון. מקווה שהוא יצא בשבוע, שבועיים הקרובים. וזהו, stay tuned. ביי ביי.